ילד טוב, אבל עם ביטחון עצמי יותר מדי היה לו, גם בתור ילד. כן? וככה הוא היה עצמאי מאוד. הכל הוא היה עושה לבד. ללכת לרופא, למה אימא? יש, הלך לבד. הכל. אף פעם לא שמעתי ממנו לא. כן, אמא, כן. עושה, לא עושה, אבל כן, אמא. אני מצטערת שקרה ככה. אולי גם אני אשמה. למה את אשמה? למה אני אשמה? אולי... אני חושבת שהוא קנה אוטו. הוא לא היה צריך לקנות את האוטו הזה. ואני לא רציתי אמת. אבל עוד הפעם, בגלל הביטחון שלו, יותר מדי הביטחון שלו, אז זה קרה ככה. שלום. מה נשמע? בסדר. הכל בסדר? Я не был. רוקסנה? Я не буду снимать. היה קשה. זה כל כך קשה שכדאי לא לדבר על זה. מה שעבר עבר. נלך קדימה. לא, צריך ללכת קדימה. מה שהיה היה, זהו. חיים הולך קדימה וצריך לזכור. דברים קשים ולא טובים צריך... לשכוח. כן, ולהשאיר שמה מאחורה. ככה אני חושב. נסעתי ליום הולדת. על הדרך אספתי בן אדם אחד, הגעתי ליום הולדת, הרדתי אותו, שתינו קצת בירה בזמן הנהיגה. ביד אחת בירה, ביד שני הגה. וככה זה חזר על עצמו כמה פעמים. 10:30 יצאתי משם, נסעתי לפאב לשתות בירה עם חברים אחרים שלי שלא היו קשורים למסיבה הזאת. שתיתי איתם בירה, ואז משהו כמו בשעה 12:30 החלטנו שאנחנו נוסעים למסיבה, למועדון. נכנסנו למועדון, ישירות ניגשתי לבר, לקחתי עוד בירה, אמרתי אותה ויצאתי מהמועדון. החלטתי לעצמי שמספיק לי מהמסיבות ומועדונים, צריך לנסוע הביתה. בערך 2 בלילה. מוקדם יחסית למסיבה. מוקדם, אני יצאתי בין הראשונים משם. נכנסתי ממש אולי חצי שעה, לא איבק. אז בעצם ראית את המשטרה ונסעתי בכביש השני. לא בכביש שעמדו עליו משטרה. עדיין, משטרה בודקת אלכוהול. אני מודע לעניין שאסור לשתות כשנוהגים. אבל התיישבתי על ההגה ונהגתי. מצאתי את השבריר של הפנס שלי. זה המקום. הנה. משהו נשבר לי מהפנס. שכב פה 6 שנים.
מ-2003. כן, כמעט 6 שנים. נסעתי לתחנת משטרה להגיש תלונה על כך שזרקו על הילדים בכביש אבנים. זה למה נסעתי לתחנת משטרה. ושם כבר אמרו לי, זה לא היו אבנים, זה היה ראש של בן אדם. היה בכיוון השמשה את הנסיעה, והוא פשוט נכנס עם הראש אחורה לשמשה הקדמית ועף מעל האוטו. כשהוא עף מעל האוטו ונפל, אז הוא שבר לעצמו עמוד השדרה ומזה הוא נפטר. הייתי בהלם ושאלתי פשוט את המשפט הראשון שכל אחד היה שואל, מה עכשיו לעשות? אמרו לי, מצא עורך דין טוב. אני גרגשתי על הפנים, כאילו לא שתיתי, הכל יצא. ברגע. "38 חודש בפועל, פלוס שנה על תנאי ל3 שנים אחרי שחרור מהכלא, ושלילת רישיון ל3 שנים. ל10 שנים, סליחה. 10 שנים שלילה. בכיתי, מה אני? מתי ששמעתי גזר דין, כל זה, אז בטח. באמת לא חשבתי שהוא ייתנו לו 3 שנים. חשבתי שהוא יקבל פחות, אפילו בגלל שעורך דין אמר כך. יכול להיות שבאיזשהו זה שמגיע לו יותר, אבל זה לא העונש העיקרי, מה שקיבלת. זאת אומרת, העונש זה לחיות עם זה, כל השאר זה שטויות. קודם כל, הבן שלי אשם, זה קודם כל, שהוא שתה לפני זה. בן אדם שאין לו רגשות אשם זה כבר לא נורמלי. וזה הכל ביחד. בסדר, כנראה גרל כזה. היום הראשון בכלא היה קשה. 24 שעות הייתי פה במעצר באר שבע, אחרי זה הבילו אותי כעבריין הכי מסוכן עם אזיקים ברגליים ובידיים לרמלה. הכניסו אותי לשם לכלא שהוא אחראי על מיונים בלבד, שיושבים שם מכל הסוגים, מכל המינים. הייתי שם 5 ימים. החליטו שאני מגיע למעשיהו, כבר נשארתי במעשיהו. כשהגעתי למעשיהו גם חתמתי 1000. הגעתי לכלא שהוא פתוח לגמרי, עם הרבה ירוקר, עם הרבה עצים, קייטנה סגורה כזאת. ולאט לאט התחלתי להבין לאן אני מגיע. כשאתה נמצא בחוץ, אז הכל נראה לך אחרת גם. החיים נראים אחרת. אני מנסה לא להיזכר בדברים האלה. אני משאיר את זה מאחוריי, איפשהו עמוק עמוק, ואני לא נזכר בדברים האלה. אני חושב שכבר קצת התגברתי על זה ואני המשכתי הלאה. כי לא הרבה אנשים משתקמים ויוצאים ועוברים את החיים, ממשיכים הלאה ומוצאים עבודה נורמלית וממשיכים את החיים כמו שאני עשיתי את זה. אני הכרתי הרבה אנשים שלא הצליחו להשתקם. אני מרגיש שאני כן הצלחתי לצאת מהבור.